רבותיי, אנחנו מגיעים לחלק מאוד מעניין. מה יש לכם לומר? אני מבקש את הציבור לשאול שאלות, להציג ביקורות לאנשי הפאנל. גם כל אחד מחברי הפאנל ודאי ירצה להעיר. מה שמך בבקשה? משה בן עטר, ירושלים. מאוד נהניתי לשמוע את המרצים המכובדים, ויש תהליכים מאוד מדאיגים שמתרחשים, שפרופסור שטרנהל עסק בהם באירופה, אבל מתרחשים גם פה בתקופה הזו. ודיברנו על אנטי נאורות. לפעמים הניסיונות של העבר יכולות להיות הטעויות של העתיד, והן מאוד מסוכנות. אנחנו רואים פיתוח גדול של המדע, הטכנולוגיה, הננו-טכנולוגיה, הבינה המלאכותית. כל התהליכים האלה, לפי הערכה של מומחים וחוקרים שקראתי בשנים האחרונות, הם סכנה גדולה מאוד לדמוקרטיה. משום שמה שייווצר פה בעוד 20, 30, 40 שנה, שתהיה שכבה קטנה של אנשים שמצליחנים, שהם יהיו מיעוט קטן באוכלוסייה, והשאר ירגישו מנוכרים, ירגישו זרים. הדמוקרטיה לא תהיה הפתרון לתהליכים שמתפתחים בעתיד. הייתי רוצה לשמוע התייחסויות שלכם לעניין הזה. תודה רבה לך. כן, אתה יכול להעביר לו את המיקרופון בבקשה? גם לשאול פה, אם כבר המיקרופון פה. אתה עם המיקרופון? כן. השתלטת, יופי. שאלה קצרה. כן. טוב, ראשית אני... שמך? שמי יונתן. מה? אני זכיתי בזמנו ללמוד גם אצל פרופסור אבינרי וגם אצל פרופסור שטרנהל, ואני פה גם הרבה מתוך נוסטלגיה לימים ההם. כן. עכשיו אני רוצה להתעלות באילן גדול, בניקולו מקיאוולי. הוא מצא איזה מחזוריות בהיסטוריה. אני לא זוכר את הציטוט המדויק, אבל הוא דיבר על זה שצורות המשטרים חוזרות על עצמן עם הזמן, השאלה שאני מנסה לשאול זה, האם אתם לא רואים מחזוריות מסוימת במה שקורה בעולם? מה שהמרצה פה אמר, שדיבר על חורף שמתקרב. אני רואה פה איזושהי מחזוריות, ומעניין אותי מה ההתייחסות שלכם. תודה רבה. אתה תעביר את זה בבקשה לג'נטלמן הזה, ואז אני אתחיל לעלות למעלה. כן. פה. כן. תודה. שמי אלדד. איך? אלדד. אלדד. השאלה שלי היא כזאת, אני לעצמי מסביר כבר לא מעט זמן שהתופעות של האנטי נאורות נולדו גם מאחר והמשטרים הנאורים והליברליים בשנים הטובות התעלמו מדבר אחד שהיהדות דווקא לא התעלמה, וזה העיקרון היפה, עניי עירך קודמים. כי אנחנו יודעים בדיוק איזו אוכלוסייה העלתה את טראמפ לשלטון, וכל מי שמכיר את צרפת יכול בעיניים סגורות לצייר את המפה איפה מרין לפן קיבלה קולות, וכל אחד מאיתנו יודע מה יצביעו תושבי דרום תל אביב שהשכונות שלהם נכבשו על ידי מהגרים בלי שום תכנון והמדינה לא הגנה עליהם. ואם אלה רק 3 דוגמאות אקראיות, ואם אותן מדינות נאורות כאשר הם היו בשיא כוחן היו מאמצות פרט לספר וקפיטליזם אכזרי ואגליטה פרטרניטה, שזה דברים נבובים כי הרי אין שום אגליטה, את העיקרון של עניי עירך קודמים, והיו מגינים על הציבור מתהליכים מאוד קשים שעוברים עליו. ואני מסכים בהחלט עם השואל הראשון, אנחנו עכשיו רק בסתיו, החורף, ופרופסור הררי כתב על זה ספר, הולך להיות קשה מאוד, כי מיליונים של מקומות עבודה יימחקו. ואני משאיר לכם את המחשבה מה האנשים האלה יצביעו כאשר יהיה להם בקלפי בחירה בין 2 רשימות, נאורה ולא נאורה. תודה רבה. מי הבא שם? בבקשה להעביר את זה. אני מול האור. כן, זה נכון, אפשר להעביר. שמך? שמי אברהם ששון, ורציתי לשאול לאור ההבחנה היפה שלך, ירון שמך אם אני לא טועה? כן, ירון. אתה דיברת, יש לי שם אופטימי, הוא ישיר. אתה הצגת הבחנה או ניגוד בין האליטיזם של הנאורות לבין
הכריזמה של הבערות. כן, של עכשיו הבערות, אני הבנתי מההשוואה הזאת וגם מרוח דבריך שאתה פסימיסט מנקודת ראות הנאורות. אז רציתי לשאול את החברים, בעצם את כל המרצים, מה הם חוזים וצופים שיהיה בעתיד בתחרות הזאת או במאבק הזה בין שני הגורמים? האם הנאורות בכל זאת תתאושש או אנחנו צריכים לעשות תפילת השכבה? תודה רבה. אני מבקש מאנשי הפאנל לענות. מי רוצה, אתה תיקח אחת שתיים מהשאלות ותתייחס. אתה רוצה? יש לך איזה רעיון שאתה רוצה להגיב עליו? אתן לך זמן. את רוצה שאני 10 שאלות? אז נשכח מי היו השואלים הראשונים. לא. מה? כן. אני רוצה להתייחס למה שמשה בן עטר שאל. ושוב, אתה התייחסת בדיוק לאותן תיאוריות שאני רמזתי אליהן במה שדיברתי. על, אוקיי, ההישגים של המדע יביאו לאליטה קטנה שנהנית והרבה אנשים שלא יודעים מה לעשות. יש לי קצת, בוא נאמר, סכנה כזאת קיימת, אבל היא יותר מדי דטרמיניסטית. תחשוב על ההגות של מאה ה-19, האוטופיות הגדולות, החזון של העולם העתידי. תיקח את הליברליזם של ספנסר או את הסוציאליזם של מרקס, לא משנה. האנשים האלה חלמו על המצב שאנחנו לא נצטרך לעבוד, שהכל יהיה טכנולוגיה, שיהיו הישגי מדע אמיתיים. זה הפחיד אותם? לא. וכאשר הם שאלו את עצמם את השאלה מה אנשים יעשו כשהם לא יצטרכו לעבוד כל כך הרבה, התשובה הייתה הם יעסקו בתרבות ואסתטיקה. התרבות זו תשובה, זו אחת החלופות. אם אנחנו לא נבנה אופרות אז זה יהיה מצב, אבל אם אנחנו כן נבנה אופרות אז המצב יהיה הרבה יותר טוב מאשר יובל הררי אומר שהוא יהיה. תודה רבה. זאב? טוב, אני אומר רק דבר אחד. כל תקופה, גם זו שאנחנו חיים בה, היא תקופת מעבר לתקופה אחרת. ובכל תקופה בהיסטוריה המודרנית, אפשר לומר את זה בעצם, נגיד על היסטוריה בת זמננו, נגיד המאה ה-20, המאה ה-21, המאה ה-19 ברקע. בכל התקופה הזאת, אם יש משהו שצריך להגן עליו, להגן על זה הדמוקרטיה. על הדמוקרטיה במשמעות האמיתית של המושג. הדמוקרטיה זה קודם כל זכויות האדם. הדמוקרטיה זה לא שלטון הרוב. שלטון הרוב בא אחרי זה. זה לא פתק בקלפי. הדמוקרטיה זה זכויות האדם. הדמוקרטיה זה פיתוח וטיפוח של הפיקציה הזאת שהאדם הוא יצור רציונלי. והוא יוצר את העולם שלו בעצמו. והעולם של מחר יהיה כפי שאנחנו ניצור אותו, בשבילנו, בשביל הילדים שלנו, בשביל הנכדים שלנו. זוהי המשמעות האמיתית של הנאורות. הנאורות הייתה תהליך של חינוך האדם לאוטונומיה. זה כמובן קאנט, אבל זה לא רק קאנט, קאנט למד את זה מרוסו, אבל על זה מונטסקייה דיבר, על זה כולם דיברו. זה להכין את האדם ליכולת שלו לממש את האנושיות שבו, ליכולת הזאת להיות יצור חופשי ושווה לכל היצורים האחרים. ואני אנצל את ההזדמנות הזאת, ירון, אם תרשה לי, הרשיתי. לומר משהו על הפוסט-מודרניזם, כי זה מציק לי.
כי זה מציק לי בסוף. אני חושב שרלטיביזם של ערכים, אי הכרה בקיומם של יחסים, בקיומם של ערכים מוחלטים, זה אחד האסונות הגדולים ביותר שנפלו עלינו, נפלו על המין האנושי ב200 השנים האחרונות. ואני חושב שעובדות הן לא טקסט, ונרטיבים זה לא דברים שאתה יכול להמציא אותם יש מאין, או שכל נרטיב הוא שווה ערך לכל נרטיב אחר. וזה מביא אותנו בעצם לשאלת היסוד שהרדר שאל אותה, ומעריציו של הרדר קיבלו ממנו. האם אפשר וצריך לשפוט תרבות לפי ערכים חיצוניים לתרבות הזאת, או האם אפשר לשפוט תרבות רק מתוך הסטנדרטים שלה עצמה? אני חושב שישנם סטנדרטים אוניברסליים. אני חושב שאפשר וצריך לשפוט תרבות, אפשר וצריך ומותר ולגיטימי. ולגיטימי לומר שזה, זה וזה אצלו ואצלו ואצלי פחות טוב, נכון, ממה שזה צריך להיות, כי זה לא עומד בסטנדרטים האוניברסליים, בסטנדרטים התבוניים האוניברסליים. תודה רבה. אתה יכול להמשיך אחר כך, בסדר? הבנתי את הרמז. אנבל? אני רק דבר מאוד, אני רוצה להתייחס לשאלות שלכם, אבל אני רוצה לענות לזאב על הפוסט-מודרניות. אני לא חושבת שזה הפוסט-מודרניות, אני מסכימה איתך שהרלטיביזם זה הדבר הכי רע. אני לא חושבת שזאת המצאה של הפוסט-מודרניזם. הרלטיביזם התחיל הרבה לפני שבכלל המילה פוסט-מודרניזם מופיע בעולם. ניטשה דיבר על רלטיביזם, זה הרבה לפני כל זה, אז אני לא חושבת שזה הפוסט-מודרניות שהיא אשמה ברלטיביזם. אבל אני רוצה להתייחס לשאלות שלכם. אני לא רוצה לשחק פה את האופטימית היחידה, אתם כולכם מאוד פסימית. אל תדאגי. אבל, מה? אל תדאגי. אבל אני פשוט רוצה, נראה לכם שאנחנו נכנסים לחורף ולתקופות קשות, אז השאלה שלי זה מתי היה טוב כל כך? זאת אומרת, אם רוצים לחזור אחורה לכל שנה, לבדוק מה היה אז, האם הכל היה נאור ונחמד, מתי זה היה התקופה הנפלאה הזאת? אני לא זוכרת. אז אני חושבת, ואני רוצה להמשיך מה שזאב אמר לפני שנייה, הניגודים האלה, המאבק בין הנאורות לבין האנטי-נאורות, זה משהו מודרני, זה התחיל לפני, במאה ה-17, או אפשר אפילו לחזור אחורה, הרבה לפני זה. תמיד היו ניגודים כאלה. יש תקופות שאחד מנצח יותר, ואחד תקופות, רגעים, זה אפילו לא תקופות, רגעים שאחד מנצח יותר, ורגעים שאחד מנצח פחות. אבל מתי? 1930 זה היה נחמד יותר? תזכרו כל מה שבשנות ה-60 היה נחמד, תזכרו איך היה נראה העולם בשנות ה-60. אוקיי, אז בסדר, אז יש עכשיו ימין קיצוני, היה ימין קיצוני לפני 50 שנה גם, ולפני 70 שנה, אוקיי, ולפני 80 שנה, לא חדש. אוקיי, תודה רבה. פרופסור אבינרי. תודה. רק זנב למה שאת אומרת. זה נכון, אבל יש הבדל אם יש לך ג'ו מקארתי שמובס בסופו של דבר, או דונלד טראמפ שהוא נשיא. כלומר, אין לי נוסטלגיה לשנות ה-50 וה-60, אבל נדמה לי שקורה משהו מדאיג שלא היה קודם. אני לא... מקארתי הצליח לפני שהוא הובס. הוא היה בשלטון לפני שהוא הוא לא היה נשיא, אבל... הוא לא היה בשלטון, הוא היה סנאטור, זה הכל. והשלטון הצליח לחסל אותו. השלטון הצליח לחסל אותו. הדמוקרטיה והקונסטיטוציה האמריקאית הצליחה לחסל אותו. הסנאט הצליח לחסל אותו. אני מקווה שזה יקרה לטראמפ,
תגידו לי איך עושים את זה. עכשיו, שתי הערות, וזהו ויכוח שיש לי עם זאב הרבה זמן, ואני רוצה בכל זאת לשים אותו על השולחן בצורה זהירה. ראשית כל, הרדר הוא חסיד וחניך הנאורות, וכאשר הוא אומר דברים שאנחנו אולי לא מסכימים איתם, בזכותם של עמים קטנים לא להיות כפופים לתרבות של עם גדול ותרבות גדולה, למשל התרבות הצרפתית, הוא אומר משהו שהייתה לו השלכה אמנציפטורית ומשחררת על הרבה תנועות לאומיות באירופה המרכזית והמזרחית. הרדר היה נושא הדגל של תנועות השחרור הלאומי ותנועות ההגדרה העצמית הלאומיות באירופה. שאפשר לפרש את הרדר ואפשר למצוא אצל הרדר נקודות אחרות וקשות, אני מסכים. אפשר גם אצל מרקס למצוא נקודות קשות שאולי מובילות ללנין או לסטלין, אבל מרקס הוא בסופו של דבר הוגה אמנציפטורי. אצל הרדר אולי התמונה יותר מורכבת, אבל נדמה לי שצריך לראות את הדברים בצורה יותר מאוזנת. לגבי העניין של לאומי ולאומני, גם בשפות אחרות ישנן הבחנות, הן אולי יותר מורכבות. באנגלית יש הבדל בין nationalist ו-nationalistic, כל אחד יודע. בגרמנית אותו דבר, בצרפתית אני לא מספיק יודע צרפתית, אבל נדמה לי שהניואנסים גם כן קיימים, אולי הצרפתים לא צריכים בגלל היסוד האוניברסליסטי שלהם, וזה בסדר. ונקודה אחרת לגבי התשובה שלך זאב להערה שלי שאנשי הנאורות לא הצליחו, וולטר ואחרים לא הצליחו לתת תשובות מוסדיות. הבעיה איננה איך הם הגיבו למהפכה הצרפתית, אני מבין שכולם היו המומים מול המהפכה הצרפתית. השאלה היא, לפני המהפכה הצרפתית, כשאיש לא חשב על המהפכה הצרפתית, מה היו הכלים שאנשים כמו וולטר וגם קאנט הציעו בתקופת האבסולוטיזם איך לעשות את הדברים אחרת, איך ליצור מסגרות מוסדיות שתהיינה יותר חופשיות, יותר ייצוגיות. וולטר ראה, אולי אני עושה לו עוול, אל תתקן אותי, וולטר ראה את הפתרון בהפיכת האבסולוטיזם לאבסולוטיזם יותר נאור, וזה חשוב מאוד, וכמו שאת אמר, הדברים האלה הם מאוד מאוד מעוגנים במציאות היסטורית מסוימת ולא מופשטת ואוניברסליסטית. ונקודה אחרונה לגבי הנושא של האוטונומיה האנושית, וזה כמובן צודק, שזה הבסיס של הנאורות הפרנקו-קנטיאנית. חלק מהאוטונומיה האנושית כולל גם את הזכות והיכולת של האינדיבידואום להגדיר את עצמו כשייך לקהילה מסוימת. לא שהקהילה כופה את זה עליו, לא, זה לא. ונדמה לי שברגע שאתה לא מכניס את היסוד הזה, שהוא אחד היסודות, אסור לו שהוא יהיה היסוד היחיד, אסור לו שיהיה יסוד הגמוני, אבל זה חלק מזכותי האנושית כאישיות אוטונומית לראות את עצמי כיהודי, כנוצרי, כישראלי, כפלסטיני, כקורדי, כמה שלא יהיה. כי אם אתה מונע את זה ממני, אתה פוגע באוטונומיה שלי, וזה לא פשוט איך אתה מאזן את היכולת הזאת עם ערכים אוניברסליים. ונקודה אחרונה לגבי הנושא שלא כאן נוכל להחליט עליו, עניין היותו של האדם יצור תבוני. נדמה לי שהדבר התבוני ביותר שנאמר בנושא הזה הוא שהאדם יש לו היכולת להיות יצור תבוני. הוא לא תבוני או לא תבוני מלכתחילה כי אנחנו לא יודעים. אבל יש לו היכולת להיות יצור תבוני, וחלק מהפרויקט של הנאורות היא ליצור את הכלים האידאיים והמוסדיים לתבוניות האנושית, והביקורת שלי במידה שהיא ביקורת היא שהנאורות נתנה את הכלים האידאיים, היא פחות הצליחה ליצור את הכלים המוסדיים להבטיח את יכולתו של האדם להיות תבוני ולא להיגרר לדמגוגיות ולרגשנויות שבסופו של דבר יכולות להביא לפשיזם ולדברים אחרים. תודה רבה. לזה חברות וחברים יקרים, אני מוכרח להתייחס.
הרדר, כנביא הלאומיות של הימים הקטנים, זה נכון עד גבול מסוים, גבול ברור מאוד, עד שזה לא נוגע לגרמניה, ועד שהוא יכול להגיד באותה נשימה על הסלאבים וליהודים ועל השחורים את הדברים הכי גרועים שיש. אז את זה חברים, את הציטטות ואת הטקסטים יש לכם פה בסוף. הכל. הרדר למשל חשב שלסלאבים אין יכולת להחזיק מדינות כמו היהודים, אין להם את הגניוס הפוליטי. הוא סלד מהסלאבים ומהיהודים. הוא אהב את השירה התנ"כית, זה כן. הוא אהב את היהודים הקדמונים, את העברים הקדמונים. היהודים של זמנו, אנטישמיות קלאסית מהכי גרועות שהיו בזמנו. עכשיו שזה צריך, אם לאזן, אז בואו נאזן גם לכיוון הזה. משום שבסופו של דבר ובעיקרו של דבר היה הפולחן של הגרמניות של ימי הביניים, הפלישות הגדולות, ילדותה ונעוריה של אירופה, וסלידה מכל מה שנוגע לרנסאנס, רנסאנס הזה הדרומי, הלטיני, וכל מה שנוגע לצרפת. מאת הזהב הצרפתית, המאה ה-17, אין אצלו מילה אחת טובה על הספרות ועל התיאטרון ולתקופה של לואי ה-14. הוא נסע לצרפת וחזר משם ב-1769 עם יומן מסע. זה דבר כשהוא לא מגוחך אז הוא מבזה. מצידו, מתחת לידו של אדם כמו הרדר, הייתה לו שנאה לא משום זה אימפריאליזם של השפה הצרפתית וכו'. נכון, הוא סלד מפרידריך הגדול. למה? כי הוא לא היה לאומן. מה שוולטר אהב אצל פרידריך הגדול ומה שהוא טיפח אצל פרידריך הגדול, הרדר סלד ממנו. פרידריך הגדול דיבר צרפתית, כתב צרפתית, והוא לא, בצבא שלו לא היה צבא לאומי. הנה, רק שנייה אחת ירונצ'יק, עוד רגע ואני גומר. זה לא שזה לא מעניין, אבל כל כך הרבה אנשים רוצים לשאול שאלות. הוא סלד מפרידריך הגדול, הוא אהב את קטרינה. קטרינה, למה? למה הוא אהב את קטרינה? משום שזאת הייתה המלוכה הלאומית. המלוכה הלאומית. וזאת הייתה, מבחינה זו, זאת הייתה הבעיה שלו. לגבי האוטונומיה, היכולת להגדיר את עצמו כשייך לקהילה כלשהי, זה נכון. יש רק בעיה אחת קטנה, שבתפיסתו של הרדר ופיכטה שבא אחריו וההוגים האנטי נאורים של המאה ה-19, האומה או הקהילה איננה גוף שאתה יכול להצטרף אליו או לצאת ממנו, אלה גופים אורגניים. האומה היא גוף אורגני שצומח מתוך ההיסטוריה, מתוך התרבות. אתה לא יכול להצטרף לאומה, אתה לא ממציא לעצמך את ההשתייכות הלאומית שלך, כמו שאתה לא ממציא לעצמך את צבע העיניים שלך. ותרשו לי פה עוד מילה אחת. האומה היא אורגניזם חי בתפיסה הזאת. איך האנציקלופדיה של דידרו ודלמבר, איך היא מגדירה את האומה? איך היא מגדירה אותה? בשתי שורות. האומה זה מכלול של אנשים שחיים בשטח מוגדר, נתון בגבולות מוגדרים ונשמעים לאותו שלטון. נקודה. אין אף מילה
לא על תרבות, לא על שפה, לא על דת, לא על אתניות, כלום. הגדרה פוליטית, משפטית, שהיא תעודת הלידה של האזרח. כך נולד האזרח. קהילת האזרחים לעומת האומה כגוף אורגני. וזאת הסיבה שבמאה ה-20 אפשר היה, למשל, להחליט שברגע מסוים בגרמניה או בצרפת או באיטליה ב-38 היהודים אומנם שייכים לקהילת האזרחים, אבל קהילת האזרחים היא תמיד נחותה ביחס לקהילה הלאומית, ולכן היום הם אזרחים, מחר הם לא אזרחים. דבר מאוד פשוט, האזרחות היא נחותה ביחס לזהות הלאומית, התרבותית ואו הדתית. אם זה מזכיר למישהו כאן דברים שהם קרובים אלינו, אז זאת לא אשמתי. זאת הייתה התפיסה, וזה היה ההבדל בין קהילה בנויה על רצון אוטונומי של היחידים, לבין קהילה שהיא גוף אורגני. אני חושב, זאב, שדווקא בהערכה הזאת שנטלת לעצמך, ברשותי הרטרוספקטיבית, אתה תרמת תרומה מאוד גדולה. למה? אתה הראית, בעיקר לציבור הצעירים פה, כמה להט יש בפילוסופיה פוליטית. כמה כדאי ללמוד את הנושא הזה, כמה הנושא הזה יכול לשמש לבן אדם כדי לנתח את מעמדו בעולם. ולכן אני מודה לך על כך. אתה רוצה עוד פעם לדבר? אוקיי, עוד מעט. עכשיו אני רוצה עוד שאלות. יש אנשים שזה בוער בליבם. יש לנו עוד 10 דקות. ירון. כן? ירון, שם. איפה? כן. שמך. כן. הבנייה העצמית של העצמי, שהוא בהכרח אוטונומי וקיומי, היא חלק מהמודרנה ולא חייבת להיות ליברלית. זאת אומרת, הבנייה של העצמי יכולה אחרי זה להשתייך לקבוצה פשיסטית, קומוניסטית או ליברלית, או אם הבנייה של העצמי, שלדעתי היא אוטונומית, חייבת להשתייך לקבוצה ליברלית, ואז היא כבר השתייכות לקבוצה, היא לא רק בנייה של העצמי. אני רוצה לענות על השאלה הזאת ולהגיד, כי אני רואה שהקהל כבר רוצה לשיר את התקווה. אני חושב, לפי כל המחקרים שאני קראתי והבנתי ובעצמי בדקתי, בנושא של The Fascist Self, יש ספר נפלא של פרופסור מייבל שעוסק בנושא הזה. זה לא בנייה עצמית, זה בנייה עצמית מתוך זיקה, בחלקה הגדול נכנעת לקולקטיב. אם יש תופעות אחרות שהן נדירות, כמו למשל אצל טיפוסים כמו הפוטוריסטים ואחרים, יכול להיות דבר כזה, אבל בגדול זה לא בדיוק הטיפוס האוטונומי. עכשיו אני רוצה בכל זאת לא להזניח אנשים ששאלו פה שאלות שנשארו לקבל תשובה, אני רק נותן להם את זה במילה אחת. אני מדבר כאן על יונתן, אלדד ואברהם ששון. בקיצור, מה? מה אתה אומר? אתה מדבר עם הטלפון? או עם עצמך? טוב, אני רוצה להגיד את הדבר הבא. אני חושב שהנקודה לגבי הוויכוח האם האדם הוא יצור תבוני יכולה להיפטר בדברים שאמר גם זאב. הייתי מנסה על זה קצת אחרת. מה שחשוב לגבי תבוניות האדם היא האמונה בתבוניות של האדם, כי האמונה הזאת היא בונה, היא אמונה פרודוקטיבית, היא לא משקפת את המציאות כשם שהיא בונה אותה. זה דבר אחד. דבר שני, אני ספקני מאוד לגבי תחזיות לעתיד הרחוק.
אני מעריך שיש פה הרבה אנשים שהיו רוצים לדעת מה העתיד, אם הוא פסימי, לא פסימי. המעגליות היא גם כן סוג של תחזית מופרזת, כמו הליניאריות, כמו ההתפתחות, התפיסה של ההתפתחות ההיסטורית הפרוגרסיבית היא גם כן הזויה. לכן אני אומר, מילה אחרונה, הדטרמיניזם שבתחזיות הוא מופרך והוא גם מזיק, כי הוא נותן בסיס לסוג של סמכות של אנשים שמובילים באופן הכרחי לתוצאה מסוימת. אבל הדבר השני שאני רוצה להגיד, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, רבותיי, אחת מהחברות הכי טובות של החירות היא אי הוודאות. חוסר היכולת שלנו לדעת את העתיד הוא חלק בלתי נפרד של כושר הבחירה שלנו. תודה רבה. אני מודה לקהל, עכשיו תקראו את הספר ואז נעשה עוד דיון.